בשנת 2020, 30 חברות השקיעו 16 מיליארד דולר במחקר ופיתוח של רכבים אוטונומיים למרות שהדרך לאוטומציה מלאה בתחום התחבורה עוד רחוקה, ישנו מרוץ של חברות ואפילו של ממשלות לפרוץ דרך באותו תחום, במיוחד סביב העיקר שלו, והוא הבינה המלאכותית כשהצלחת האוטומציה בתחבורה יכולה לבצע מהפכה בחיים המודרניים שמי הוא רמי מערוץ לאומנות ובסרטון זה נזכור את ההתקדמות ברכבים אוטונומיים. למרות כל הפיתוחים בתחום, עדיין אין רכב אוטונומי מלא שיוכל להסיע אדם מנקודה אחת לאחרת ללא שליטה בהגה. ממשלות וחברות מנסות לפתח כמה שיותר מהר את כל המרכיבים סביב אותו רכב, בין אם מסיבות עסקיות של לשלוט מראש בשוק הבא ואחד החשובים בעולם ולהיות מונופול באותו השוק ובין אם מסיבות של עליונות בתחום הבינה המלאכותית שממשלות כה רוצות להגיע לאותה עליונות וברור להן שללא הבינה המלאכותית של אותם רכבים וההשקעה המסיבית בה הן לא תוכלנה להיות בעלות עליונות טכנולוגית כדי לפתח את הרכבים האוטונומיים יש צורך לא רק במצלמות והחיישנים של אותו הרכב אלא יש צורך בבניית תשתיות רבות בין אם פריסה של רשתות 5G, בנייה נרחבת של שרתים שיאחסנו את המידע של אותם רכבים, בניית האלגוריתם של אותם רכבים, חקיקה בנושאים פילוסופיים יותר, כמו לאיזה כיוון יסטה הרכב לקראת תאונה בלתי נמנעת ובאיזו אוכלוסייה יפגע, ושוב פעם, האצה בבינה המלאכותית. החלק הזה הוא החשוב ביותר, מפני שאותו רכב נדרש לקבל אין ספור החלטות משתנות בכל רגע נתון. ובניגוד למחשבים ומכונות אחרות, אין לו סדרה ברורה וידועה מראש של פעולות שאפשר להזין, אלא כל פעולה צריכה להיות מעובדת בכל רגע נתון בהתאם לתנאים הייחודיים בכביש של אותו מצב, ואז לקבל את ההחלטה. פה נמצא העיכוב של אותם רכבים, לצד העלויות הגבוהות של החלקים. למעשה יש שישה שלבים במעבר מרכב רגיל לרכב אוטונומי. השלב הראשון, שהוא למעשה שלב אפס, כולל רכב ללא כל סוג של אוטומציה, והאחרון הוא רכב אוטונומי לחלוטין. נכון להיום, שלב 2 או למעשה השלב השלישי הולך ומגיע לסיומו, כשברבעון האחרון של 2020, 30% מכל הרכבים החדשים שנמכרו בעולם היו בשלב השני, בין היתר של חברות דוגמת טסלה או ניסן. מדובר בכ-3.5 מיליון רכבים, וזו עלייה של 91% לעומת שנה קודם לכן. הרכב עצמו בנוי ממספר חלקים. הגוף עצמו... העיניים של הרכב, בהם המצלמות, החיישנים, גלי המרחק והלידר שהכרעה על חישוב גלי המרחק על בסיס האור ועלות הייצור שלו ירדה דרסטית בעשור האחרון מ-40 אלף דולר ליחידה ל-4 אלפים דולר בלבד עדיין מחיר גבוה כדי שרכב כזה יהיה כדאי כלכלית לצד זאת, אותו רכב דורש מערכות ניווט, שרתים לאחסון מידע, הגנת סייבר וכמובן את המוח שלו מוח כל כך מתקדם שיוכל להריץ 500 מיליון שורות קוד ביום ולייצר מידע של לפחות טראבייט ברמה היומית להצלחה של רכב כזה יש השלכות על כל תחומי הכלכלה למשל בארצות הברית יש בין 1.9 ל-3.5 מיליון נהגי משאיות לצד נהגי מוניות, נהגי כבאיות, שוטרי סיור, שליחים ועוד מקצועות שיוכלו להיות מוחלפים מאוד מהר ברגע שלבעל העסק תהיה היכולת להחליף את העובד שידרוש שכר גבוה מהרכב והתוכנה שמניעים אותו בעוד אותו רכב יוכל לעבוד 24 שעות ביממה. רכב כזה ישנה את מבנה הנדלן בערים, שכן לא יהיה צורך בחניות לצידי הכביש וחניונים גדולים אם הרכב עצמו מוריד את בעליו במקום העבודה או במקום הסידורים שלו ואז נוסע למקום מרוחק יותר בעל הרכב לא צריך לבזבז זמן על למצוא חנייה והעיריות מראש לא תצטרכנה להפנות משאבים בשטח לתכנון החניות כל שכן שרכב כזה יחסוך לאדם זמן נהיגה רב בו יוכל לישון או לעבוד לצד זאת מגוון תעשיות חדשות יתרחבנה סביבו כמו אבטחת מידע, IT ותקשורת ושירותי ענן למעשה חברת הרכב פורד וגוגל הסכימו על שיתוף פעולה לשש שנים ביניהן החל מ-2023 כדי לפתח את אותם שירותי ענן. היתרונות הרבים של הרכב הזה יעלו בשנים הקרובות מספר סוגיות במיוחד ככל שזה יתקרב לסיום הפיתוח ותחילת ההשקה של השלבים האחרונים שלו בין היתר בנושא הביטחון התעסוקתי שכן צריך לזכור כי לא מדובר רק במקצועות נהיגה השכלול של הרכב הוא בכל תחומי הטכנולוגיה, מאלגוריתם ועד החומרה עצמה ואותן טכנולוגיות יכולות להיות מיושמות במנופים, פסי ייצור, לוגיסטיקה ועוד. אחת נוספת היא ביטחון לציבור והפחד כי אותו רכב לא יהיה בטיחותי. אין ספק שאת הסוגיה הזאת תקדמנה דווקא חברות רכב שנותרו מאחור בכל הנוגע לאותה תחרות ולא הגיעו לשום פריצת דרך בנושא הבינה המלכותית והן יחד עם תעשיות אחרות כמו מוניות ואיגודי עובדים שאמורים להגן על נהגים יעשו יד אחת כדי לכל הפחות לעכב את ההאצה הזאת שכן יש בה סיכון תעסוקתי רב. צריך לזכור כי בכל הנוגע לאותם רכבים והמקצועות שמקיפים אותם מדובר במקצועות טכנולוגיים מאוד בין אם באבטחת מידע או תקשורת שלא ימלאו את ה-1.9 מיליון משרות לנהגי משאיות ובטח שלא ברמת הידע של אותם עובדים היום מנגד החברות שכן תהיינה בעלות יכולות לייצר רכבים אוטונומיים מלאים יכולות לטעון כי 94% מכל התאונות בשנה האחרונה בארצות הברית היו בגלל גורם אנושי וזה מתוך 16,650 תאונות קטלניות ובני אדם לא יכולים לנהוג כהלכה בכבישים משובשים או בכבישים חשוכים בין הערים והמדינות של ארצות הברית. האישור לפרוס רשתות תקשורת מתאימות או בכלל לתת את האישור לרכבים כאלו לעלות לכביש, ככל הנראה ישתנה ממדינה למדינה. מדינה בה יש לאיגודי עובדים בתחומי התחבורה כוח רב יותר, תחווה עיכוב הפריסה הזאת, ואילו מדינה שבה העובדים בנהיגה הם מצומצמים יותר, ויש גודשי תנועה, ככל הנראה, תקבל מהר יותר את אותם רכבים אוטונומיים. סקרי דעת קהל בנושא, מראים ככל שהאוכלוסייה צעירה יותר, ככה היא מקבלת את הגעת הרכבים האוטונומיים. למשל בסקר אחד, 65% מכל בני ה-18 עד 34 הביעו רצון ברמה כזאת או אחרת לנסוע ולהחזיק ברכבים אוטונומיים, בעוד רק 33% מבני ה-65 ומעלה הביעו רצון כזה. בשנת 2019, עשירית מכל ההשקעות בתחום הבינה המלאכותית בעולם היו קשורות ברכבים אוטונומיים, ועד העשור הבא, אותן השקעות צפויות לעבור את הטריליוני דולרים שנדרשים כדי להגיע לרמת האינטליגנציה מתאימה לאותה נהיגה. כרגע אין תאריך מוגדר להגעה מהשלב השני היום לשלב החמישי הנדרש. ככל הנראה, השלב הזה לא יגיע לפני שנת 2030, ואולי אפילו רק לקראת אמצע העשור הבא, אילו לוקחים בחשבון את הזמן הנדרש להורדת העלויות של חלקי הרכב, כדי שהוא יהיה כדאי כלכלית לרוב האוכלוסייה. בכל אופן, מרגע שהוא יתחיל לפרוץ לשוק, המהירות שהוא ישפיע כל תחומי החיים, ממסחר אלקטרוני, לוגיסטיקה, תחבורה, בטיחות בדרכים, פוליסות ביטוח, תכנון ערים, אחסון מידע, פיתוח אלגוריתם ועוד, תהיה מהירה יותר. לצד זאת חובה לקחת בחשבון את ההשלכות הצבאיות. מדינה שתחזיק ביכולות האלו תוכל לפרוס יותר רכבים אוטונומיים בשדה הקרב ולהטמיע את אותן טכנולוגיות על הבינה המלאכותית שלהן לשאר הנשקים, כמו כטב"מים ומכונות ירי אוטונומיות לאורך הגבול שלה כדי להחליף את פעולות הבט"ש הרגילות. המרוץ לרכב אוטונומי הוא לא רק בעל השלכות אזרחיות והוא לא רק מייצג את היכולת של אדם לישון בדרך לעבודה שלו או לעבוד בזמן הנסיעה ולא רק לנהוג, אלא הוא מייצג עליונות טכנולוגית בדגש על הבינה המלאכותית ושינוי מקיף בדרכי החיים ומבנה הערים לצד עליונות טכנולוגית של כל מדינה שתחזיק באותן יכולות. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על ההתקדמות ברכבים אוטונומיים אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים.